בדרך כלל אני בא בבוקר לפני או אחרי שהילדים יוצאים לבית ספר. וזהו, עובד עד כל יום. אבל אני בעצם מוסכניק כזה. אתה בסך הכל מה שרכשת במהלך השנה, עד הזמן הזה, זה רכשת את כל המיומנויות המוטוריות שלך, זאת אומרת, הגעת לפיק מבחינת ההתפתחות הפיזית והמיומנויות המוטוריות, והגעת להבנה גבוהה של המיינדסט של העולם שבתוכו אתה חי. מה להגיד, מה לא להגיד. אתה משחק את המשחק, אתה מדבר משחקית שוטף. אבל אני מסרב בתוקף, ומזמן סרבתי בתוקף להאמין שזה העניין. זאת אומרת, לדכא בעצמי ולהרדים בעצמי את כל הספקות ואת כל השאלות ואת כל האי-ודאות ולהגיד, זה החיים. כאילו, אני לא יודע מה זה החיים, אבל זה בטח לא המשחק האידיוטי הזה. אני בד בבד לא יודע כלום, מה שיש בו יסוד שפל, נמוך, ומנגד, בו זמנית, אני גם פועל בעולם מתוך הכרה שכל העולם נברא בשבילי. זה לא אומר שאני הדבר הכי חשוב בעולם, זה גם אומר את זה, אבל זה גם אומר שאני חשוב לעולם. זאת אומרת שאני צריך לשמור על זה, שאני צריך לדאוג לזה, שיש לי אחריות גדולה. הדברים ששני האמירות האלה חובקות ביחד, זה כל מה שבן אדם צריך כדי להיות בן אדם. זה פשוט יפה. אני לא מצייר ריאליזם, אני כן מנסה לצייר את העולם שסובב אותי, כי בגדול כי זאת פסינציה. זה הפורטל שלי אל העולם. כשאתה מצליח לראות יופי, אז קודם כל אתה מקבל את היש. כשאתה מוצא יופי ביש, אז משהו בך מקבל את היש. אני חייב את הדמיון. בלי דמיון אין ציור. זה עולם פנטסטי שהוא נעשה באמת פנטסטי כשזה בדרך לא דרך מספר לי את עצמי ואת המציאות שבתוכה אני חי ומגלה לי דברים שלא יכולתי לנסח או להעלות על דעתי בלעדי הטקס הזה. אני מוצא בדברים רמזים, חיים משל עצמם, שדרים, כן? כמו קריאות שנולדות תוך כדי העבודה, ואני הולך איתם, והרבה פעמים גם אם לא נוח לי ללכת איתם, אני הולך איתם. אז אתה לא לגמרי קובע את כל הכללים. אחרת אתה סתם דיקטטור, כאילו, אתה פשוט מצייר דברים שאתה יודע מראש איך הם יראו ואיך הם זה ואיך הם זה, ואתה רק מוציא לפועל, סוג של פס ייצור כזה. אני אוהב את ההרפתקה בציור. אני לא יכול אלא לעשות שינויים, זאת אומרת, העין הבודקת עצמה עושה שינויים. זאת אומרת, עצם ההחלטה להסתכל על דברים, שוב, זו החלטה לפתוח. כשאתה פותח, אז אתה משנה. הפעולות הן אינטואיטיביות, המהלכים הם אינטואיטיביים, אני חושב שזאת אחת הסיבות העיקריות שבגללם חשוב לי ללמד, כי להבדיל מלצייר שבו הכל הוא אינטואיטיבי, בזמן הפעולה, בללמד אני חייב לתרגם את כל המהלכים האינטואיטיביים האלה למילים ולהגדיר, ואז אני לומד המון. בכלל באופן כללי, בגופים יש גופים
לאו דווקא גופה גם. יש אינטראקציה בין כמור לכאור, יש עונים אחד לשני. כל פה של הצורה, now becomes the tricky part because we don't know. הרבה יותר ספציפי בארכיטקטורה שלו. אצלך פה זה קצת, אתה יודע, מתחיל להישבר ולא ברור. מבינה? So this primo cell level, you know, that all kinds of had done. But rather trying to paint the Vermeer. זה מתבקש בהמשך. There's a difference, you're not copying. זה דק מדי ונקי מדי כדי להיות סוג של סליחה מוביל. כי מצד אחד יש לזה קו יפהפה ונקי נקי, ומצד שני יש לזה... לא, פה בטח לא. אם כבר, אז אתה יודע, אלה, מה כזה. רק שהם נהגו לעבוד עם מתכת. לא כל כך עבדו עם הפרות. אני חושב שהשאלה, כמו שאנחנו אומרים להם בשמן, השאלה המרכזית היא לא עם מה הוא באמת עבד, שבעצם לעולם לא נדע. לא, אבל זה כן שאלה. כמו מה אנחנו יכולים להשתמש, שייתן לנו את התוצאה הכי קרובה לזה. זה נראה לי שאתה יודע, איזשהו סוג של עיפרון, ייקח אותנו הכי קרוב לשם. עד כמה שאנחנו יכולים. ותיעודים כאלה מהמודל הם... אני לא חושב שזה תיעוד. מה פתאום תיעוד מהמודל? וזה תיעוד מהמודל. זה דמות אפלטונית לגמרי, אידאית לגמרי. יש פה גם איזושהי... יש פה מידה של זיכרון, העלה באור, כל מודלים אסתטיים של ליאונרדו. לא משנה, זה עדיין איתי. המאפיינים של הלך הרוח של היד, של התנועה של היד, מה כל כך שונה בין, אני יודע, מטיס, מודיליאני, שאגאל, אתה רואה את אותה שובבות ופרחחיות כזאת, חוסר אחריות כזאת, לא איזה מין כובד ראש, קריקטוריסטיות כזאת, אתה יודע, ציור, רישום, הם כל הזמן צמצום טווח החיפוש. מתחילים במרחב שדה נוכרי לחלוטין, שזה הקנבס הריק, ולאט לאט מתחילים לחקור אותו ולמפות אותו. ואז הוא מגבש לעצמו איזושהי ישות, איזושהי ממשות גיאוגרפית משל עצמו. אין היררכיה של רקע וגוף. גוף במובן של אובייקט. ההיררכיה היא רק שיוויי משקל ויחסים צורניים וצבעוניים בתוך המשוואה. בהשאלה, אם אנחנו נסלק את הרקע, אז אנחנו נתפוצץ. זאת אומרת, מה שאנחנו קוראים לו רקע, האוויר שמסביבנו, מחזיק אותנו שלמים על בסיס של השוואת לחצים. וגם הציור עצמו הוא משוואה של יחסי כוח שפועלים אחד כנגד השני, ומגיעים לאיזשהו שוויון רגעי שבו אני מחליט לעצור את הציור. מבחינתי זה מגיע לנקודת שוויון שברירית כזאת, שבה הדברים ברגע שזה ציור טוב, הדברים מחזיקים אחד את השני לבד, במין מצב שאתה לא יכול להזיז כלום. אתה לא יכול להוריד משהו, אתה לא יכול להוסיף משהו. זה הגיע למקום שבו יש איזה שוויון קריטי כזה, כאילו על סף קריסה. למה שחשוב לי לגעת באיזה אמת, אם לא חשוב לי להגיע למקום שאני יכול ללכת בלי מטען עודף? זאת הסיבה היחידה, כאילו, לגעת באמת. אחרת, אם הכל בלוף, אז אני אמשיך את הבלוף עד הסוף, כאילו... זה לא בלוף. זה באמת, אז אני רוצה לגעת באמת. ברגע שזה קורה, לעשות...
אני לא רוצה להגיד, רגע, לא הספקתי את זה. רגע, לא אמרתי את זה. לא רוצה להשאיר קצוות.